כן, אנחנו נדבר היום על מעשה שמעון בן שטח במכשפות. למען האמת, לא נראה לי שנספיק להגיע עד האירוע עצמו. כן, אז לא נראה לי שאנחנו נספיק להגיע לתיאור של האירוע עצמו. האגדה הזאת היא אגדה ארוכה, אבל נתחיל לבאר אותה. היא למעשה מחולקת לשלושה חלקים. החלק הראשון הוא החלק של תרי חסידין שהיו באשקלון והמסע ומתן סביבם. החלק השני עוסק בחיזיון השני של החסיד הזה על חסיד חברו ועל מה הוא עוד רואה שם לעונשים של בן המוחס ומרים בת עצי בצלים, עלי בצלים. והחלק השלישי עוסק באירוע של המכשפות. נתחיל לסדר את האגדה הזאת. אז קודם כל, כמו שאמרתי, הנוסח שאנחנו הולכים על פיו זה הנוסח של מסכת חגיגה, שהוא נראה יותר מבוסס, וככה גם טענו החוקרים, חלק מהם על כל פנים. ואני צריך לתקן פה טעות משבוע שעבר לגבי העניין, אנחנו נסביר את זה במהלך הקריאה. אומרת הגמרא, טרין חסידין הבון באשקלון, אחלין כחדה ושטין כחדה, ולאי באורייתא כחדה. זאת אומרת, הם היו ממש חברותה עד שהם היו כאחד, שאי אפשר היה להבדיל ביניהם, אוכלים כאחד, שותים כאחד, ויגעים בתורה כאחד. דם אחד מנהון, ולא ידגם אלי חסד. זאת אומרת, מת אחד מהם ולא גמלו איתו את החסד הראוי, דיינו לא ליוו אותו. הלוויה שלו הייתה כנראה עלובה ביותר, חוץ מהחסיד השני ו... מספר מאוד מצומצם של אנשים, לא היה שם אף אחד. לעומת זאת, מת ברייד מעיין מוחס, ובטלה כל מדינת המגמולי חסד. כן, בפעם שעברה הבאנו את שיטתו של הרש ליברמן במאמרו חטאים ועונשם, שטען שמדובר שהמוחס עצמו מת, אבל אחרי ההתבוננות נראה לי שמדובר בבן המוחס שמת, וכמו שנטו רוב המפרשים, דהיינו מת בן המוחס וכל המדינה בטלה לגמול אמו חסד. זאת אומרת, כל יהודי אשקלון ואלה שאינם יהודים שהם פחות מעניינים אותנו פה, הם הלכו ללוות את בן המוחס. שער יהו חסיד המצטער, דהיינו התחיל החסיד הזה להצטער, אמר וי דלת לסונאי הון די ישראל כלום. אומרת, אין לסונאיהם של ישראל שום זכות, שהרי במקום ללוות את החסיד, לגמול חסד של אמת עם מי שראוי לו לגמול חסד של אמת, הם עושים את זה עם מי שלא ראוי לו. התחם מילי בחלמה, הוא נראה לו בחלום, אמר לו, לטיב זה בני מרח, אתה אל תבזה את בני אדוניך. דין עבד חד החובה ואז על בה, ודין עבד חד הטיבו ואז על בה. דיינו, זה עשה חובה אחת, חובה הכוונה חטא, אחד, והלך בו. הלך בו, דיינו, מת בחטאו זה, ואילו זה עשה טובה אחת, הוא מת בטובה זו. זה דבר מאוד משונה, להגיד שהוא מת בשל הטובה, או הוא מת בשל החובה. באמת בשל החובה ניחה, אבל מת בשל הטובה, מה הפשעה? על כל פנים, זה לשון הגמרא, אזל בחובה זו, אזל בטיבו זו. צריך ביור, אבד חטיבו, אזל בה. ומאזל אמרנו כמה פעמים, אבל המת, לשון נקייה, הלך בה. ומה חובה עבד ההוא חסידה? הרי אם הוא חסיד, הוא לא עושה חובות, כי אם הוא עושה חובות, הוא לא חסיד. זאת אומרת, יש פה בעיה. חסיד, כבר דיברנו על זה, גם אמרתי את זה בפעם שעברה, שדיברנו על המושג של חסיד, באגדה הזאת של אבא אומנה, ובעוד אילו אגדות, וכמו שאנחנו יודעים, חסיד זה מי שנוהג לפנים משורת הדין. אבל זה לא רק שהוא נוהג מפני משורת הדין, אלא מערכת היחסים שבינו לבין הקדוש ברוך הוא היא איננה מתנהלת כמערכת יחסים של אדם שממלא את חובותיו בלבד, אלא זה כבן המתחתה בפני אביו, דהיינו כל עניינו זה להמשיך לעשות נחת רוח לבורו. מעשיו חורגים מהחוק הכתוב אל הרבה מעבר לחוק הכתוב. זה תכונתו של החסיד. אז בוודאי ובוודאי שלא יכול להיות שחסיד יעשה אחד חובה. אלא מה? תגידו, הרי כתוב בפסוק מפורש, אין צדיק בארץ אשר יעשה טוב ולא יחטא. אז זה בוודאי כך.
אבל אדם, אם עבר על חטא או לא מילא את מלוא תעודתו, אז באיזשהו מקום הוא ייתן על זה את הדין. אבל ביסודו של דבר חסיד לא חוטא. לא, הוא אדרבה, כל עניינו הוא להיטיב, הוא לעשות מעבר למה שהוא צריך. רן החטא הוא לחסר ממה שהוא מחויב לעשות. אלה שני דברים שלא עולים בקנה אחד. אז לכן אומרת הגמורה, חס ושלום לא עבד חובה מן יומוי. זה מדרגתו של החסיד. אלא, כן, נוסיף עוד נופך קצר. כתוב באדמור הזקן, בליקוטי אמרים, שבשעה שאדם עושה חטא, הוא רשע. בשעת עשיית החטא. הביוגרפיה שלו, כמה צדקות שהוא עשה, וכמה תורה הוא למד, זה לא משנה. בשעת החטא, הוא נעשה רשע, לאותו זמן ממש. לכן, באותו זמן, הוא לא יכול להיות חסיד. אז לכן לא יכול להיות שיהיה בו איזשהו צד רישות, מפני שאדם שהייתה בו צד רישות, הוא לא חסיד. רוח הקודש לא חופפת עליו. השם לא נמצא, הוא לא נמצא נוכח לפני השם בתמידות. לכן החובה שתהיה לו היא חובה כזאת, שהיא חובה ולא חובה, כמו שאנחנו תכף נראה. חס לא עבד חובה מן יומו, אלא פעם אחת הקדים תפילין של ראש לתפילין של יד. פעם אחת. למה הוא הקדים תפילין של ראש לתפילין של יד פעם אחת? הרי משמע שבכל שאר הפעמים הוא עשה כסדר. אז מה קרה עכשיו? עכשיו חסיד הוא לא אדם שמתעסק בתפילין. דהיינו, כשהוא בא להניח תפילין, יש כוונת התפילין, עושה את עומדת על השמיך ולפני, דהיינו הוא יודע מה משמעות התפילין. הרי התפילין זה נקודת ההתקשרות של הלב, ההתקשרות של המוח. והרי כשהוא מניח תפילין, התפילין מונחות עליו כל היום, מפני שהתפילין, כמו שכתוב בהלכות תפילין בדלת קפה, השם עליהם יחיו, אדם שמונח בתפילין בזרוע ותפילין בראשו, באותו זמן הוא לא חוטא. אלה המלאכים המלווים לו את האדם, כמו שמסביר הרמב״ם, לגבי מזוזה, בודין לגבי תפילין, והוא ענב ושפל רוח וכל התכונות שמאפיינות את החסיד. פעם אחת הוא הקדים. למה הוא הקדים? זה צריך לשאול. טוב, אבל זה מה שהיה. אבל בגלל אותה הקדמה, אז על בא. הלך לבית עולמו, והלוויה שלו נראתה כמו שנראתה. כן, אז זה היה איתו. מה טיב ועבד בריידה מעיין מוחס? מה הוא טוב עשה שבזכותו זכה ללוויה ממלכתית? או על כל פנים עירונית. אומרת הגמור, חס לי לא עבד טיב ומין יומו, אם מעולם לא עשה דבר אחד טוב. זה נורא להגיד על אדם. עכשיו מילא אם זה היה מוחס, זה אנחנו מבינים. אבל בן המוחס לא עשה טוב מימיו? למה? הרי הוא בן של מוחס. אבל זה צריך לתת את הדעת. אלא, חד זמן עבד אריסטון לבולבוטאיה ולא אטום. עשה סעודה למועצת העיר, והם לא הגיעו. עכשיו הוא נשאר עם כל הקייטרינג, עם כל הסעודה, והוא צריך לטפל בזה, חבל על האוכל, מה עושים? מה עשה? אמר, יאכלו מסכניה דלא יתלק. דהיינו, יאכלו את זה המסכנים כדי שהדבר הזה לא ייזרק. שימו לב, דלא יתלק. לא שהוא פתח מעצמו במערכת חסדים, והלך ועשה סעודה לעניים, לא, לא, לא. הנסיבות הובילו לכך שהייתה לו סעודה ואין לו פתרון. אף אחד לא בא לאכול את הסעודה שלו. הוא לא יכול לבוא ולתת אותה למישהו שלא מחוסר מזון. הוא אומר, מה אני צריך ממך טובות? אז הוא הלך לתת את זה למי שבאמת צריך לאכול. אז נמצא שהוא עכשיו עושה סעודה לעניים. הרקע לסעודה, לעובדה שהוא עושה סעודה לעניים, העניים לא צריכים לדעת, כן? יש לו עילות אחרות, חבל לו על האוכל. אז הוא לפחות אמר שיהנו עניים מזה, אם לא ייהנו מזה, בני המועצת העיר, אף על פי כן המעשה הוא זה מעשה חסד מובהק, נשאחר ככלות הכל, הוא ממלא חסרונם של עניים. ואיתה אמרה, שלא צריך להפריז בטובו של אותו אדם, מה עשה? הווהבה, בשוק הווהבה, רבר בשוק, ונפל מיני אחד עיגול, היינו חתיכת לחם, או כיכר לחם נפל ממנו, וחם אחד מסכן, אנו ראה את זה אני אחד, מסכן זה אני בדרך כלל בירושלמי, ונעשה ולקח את זה. עכשיו למה הוא לא החזיר לו את זה? לפי הדין צריך להחזיר. למה הוא לא החזיר? הוא לא ידע את הדין, או שהוא כנראה היה רעב, הוא רצה לאכול, אבל אחרי ככלות הכל,
יש פה בעיה כלשהי. הוא אמר לו, מה עם מצוות השבת אבדה? עכשיו, הוא ידע שהאני הזה הרים. אז אם הוא ידע שאני הזה הרים, ואני יודע שהוא יודע שאני הרים, אז עכשיו יש לנו פה מצב אחר. זאת אומרת, זה לא מצב של השבת אבדה כאשר עובד לאדם משהו והאחר לא יודע. או שתגידו, הכיכר הזה זה דבר שאין בו סימן, כן? הוא מתייאש מיד וסבר כרב השיעור שלו מדעת הביוש ועוד כל מיני עניינים. אבל כל פנים, יש פה איזשהו, אנחנו נראה, יש פה איזושהי ידיעה, חם אחד מסכן ונס אבלי, ולא אמר לו כלום בגין דלא מסמקה אפוי. הוא לא אמר לו כלום כדי לא לבייש אותו. אז ברור שאם הוא היה אומר לה, אני אומר, מה אתה לוקח את הכיכר הזה? הוא שייך לי, אתה צריך להחזיר לי אותו. מה עם מצוות השבת אבדה? אז הוא מחל לו על העבדה הזאת. וזה ששוב יש לנו פה סיטואציה שבו הוא לא יוזם את נתינת הצדקה הזאת לעני, אלא הצדקה הזאת נעשית ממילא, כמו שכתוב בספרה, מובא ברע של התורה, שאדם נפל לו דינר ובא אני נתפרנס, ונמצא שגם זה נזקף לך לקף זכות. אז זה בדיוק המודל שהיה פה, בא אני ונתפרנס על השברה שאתה לא יודע שזה הרע לך, אבל פה אתה יודע. ובידך לבייש את העני, לדרוש את הכיכר שלך חזרה על פי דין, באשר אתה יודע שהוא נפל לך, ואף על פי כן מחל על זכותו הממונית, וכל זה מפני כבודו של העני, שהעני לא יתבייש. אז הוא בעצם נתן חיות, השפיע חיות באופן הזה לעני, ולכן זכה לקבורה העירונית היוצאת מגדר הכלל, מגדר הרגיל, שכל בני העיר הזאת, או בכל בני אשקלון, באו ללב אותו. עד כאן החלק הראשון של הסיפור. זה מה שמסביר לו החסיד בחלום. עכשיו, לפני שנעבור לחלק השני, אנחנו צריכים לתת פשר למה שקורה פה. יש פה כמה וכמה עניינים שצריכים לעמוד עליהם. העניין הראשון, כתוב תרי חסידי נבון באשקלון. אחרי זה כתוב אחלין כחדה, שטין כחדה ולאי בורייטה כחדה. כמובן, הדבר הזה, אכילה שתייה ויגיעה בתורה, לא מתארת את חסידותם. כי אתה יכול לא להיות חסיד, וגם כן להזדקק לאותם תכונות, וכנראה שזה היה, מה שזה היה השיקול שעמד בפני עורך סנהדרין באגדה, לקח מפה את האגדה הזאת, הוא אמיר תרי חסידין בתרי תלמידין. כי תלמיד אוכל ושותה ויגיע בתורה, הוא אוכל ושותה כדי שהוא יוכל לגע בתורה, כמו שידוע, שזה תכלית האכילה והשתייה ברמה הבסיסית שלה באשר אתה תלמיד. אחרי זה אם אתה מתעלה יותר, אז יש עניינים יותר נעלים בענייני האכילה והשתייה, כמו שהסביר בספר סידורו של שבת. אז זה הבעל דרך הפשט, זה העניין. אז הוא תלמיד, אבל חסיד, חסיד, אוכל ושותה ויגיע בתורה, זה לא יכול להיות מאפיין של חסידותו. אשר על כן, אפשר לקרוא את המשפט הזה בשני אופנים. האופן האחד הוא שאחלין כאחד, השתי כאחד, ולאי בורייתי כאחד, זה אפיון של אותם טרין, ולכן באמת צריך לגרוס תלמידים, בפני שזה לא מאפיין חסידים, או שמדובר בשני חסידים, היו שני חסידים באשקלון. אשקלון עיר גויית, כמו שידוע, שהיה מרובה באזימה, כמו שדיברנו בזמנו. ואם כן, הם שני חסידים בתוך כל העיר הזאת שהיא עיר בעייתית משהו, ועם עוד הרבה יהודים שהיו שם. ואותם חסידים שמיוחדים או מצוינים בחסידותם, נתייחדו גם בתכונה כזאת שהם היו כמו חברותה, דבוקים זה לזה כנפש אחת המתפרדת לשתי גופות, אוכלין כאחד, שימו לב לכחדה, לא אכלין ושטין ולאי באורייתא כחדה, או אכלין ושטין, הרי אכלין ושטין הוא לא מעניין פה, מה זה משנה, וכי אדם יכול להתייגע בתורה בלי שיוכל וישתה, כל אדם אוכל ושוטה, הוא גם נושם, הוא גם ישן, אז מה מעניין אותנו שאחלין כאחד ושטין כאחד פה? למה זה מוסף לסיפור? זה היה צריך להגיד דלי באורייתא כאחד, אבל מספיק. יש פה עניין נוסף, את האכילה והשתייה והיגיעה בתורה, הם בעצם הקיום שלהם, הקיום שלהם היה אותו קיום, היה קיום אחד. זה כביכול נפש אחת המתפרדת לשתי גופות.
אחד נמצא, והם עובדים כאחד. לכן הכאחד בכל פירוט, אכלים כאחד, דיינו שותפות גמורה באכילתם, שותפות גמורה בשתייתם, דיינו בקיומם החומרי, ושותפות גמורה בתורתם. עד כדי כך שאין ביניהם ולא כלום. הם אחד. למה זה חשוב לעלילה שמופיע בסיפור? למה זה משנה? איפה החברותה הזאת, או העובדה שהם היו כחדה, בבחינת אכלין כחדה ושתי כחדה, בא לידי ביטוי במשך הסיפור. זה היה לו חברותה. הוא הצטער על החברותה שלו, בא לו בחלום, בא לו פעמיים בחלום, הראה לו כל מיני נפלאות, אמר לו כל מיני עניינים. איפה כחדה בא לידי ביטוי? זאת שאלה שצריך לשאול כשלומדים את ההגדה. עכשיו, כמו שאמרנו, עורך סנדרין פתר את הבעיה. עם שום בעיה. זה, התלמידים הללו, הם היו מחוברים. זה מה שיפיין אותם, שהם היו חברותה. אבל החסידים, הם היו חסידים. למה זה מוסף על חסידותם? זאת שאלה שצריך לשאול. עכשיו תשימו לב לדיוק של, שמופיע פה ולא מופיע בסנדרין. דמך חד מנהון ולא ידגם מלי חסד, מת או מית ברי דמעיין מוחס ובטלת כל מדינת המגמולי חסד. כשהחסיד מת זה נקרא דמך. דמך זה ישן, ישן. קדמך רבי לוי, קדמך רבי בון ברכי, הגמרא בברכות בירושלמי בית, לא זוכר, היי, יש שם תיאור של כל הדרשות שדרשו, קדמך רבי בון ברכי על עיל רבי זעיר על המפטר אלוי, הוא הלך להספיד אותו, קדמך רבי זה בא מישהו למפטר אלוי. דמך זה הביטוי הנאות, כאשר צדיק נפטר מן העולם, ובוודאי כאשר חסיד נפטר מן העולם, הוא ישן, לבחינת אני ישנה וליבי ער. מפני שזה בעצם שינה עד את תחייתו, כן? עד שיעמוד לגורלו לקץ הימין. לא הייתי אומר על זה, ורבים משני אדמת אפר יקיצו, מפני שיש לזה שני צדדים. אלה לחיי עולם ואלה לדאון עולם. אבל על כל פנים, הירושלמי קורא למיטתם של צדיקים שינה. כי בעצם הם עדיין קיימים. עומדים ופועלים במרום. אבל כאשר בן המוחס מת, זאת מיתה, שהרי בעצם גם רשעים בחייהם קרויים מתים, מפני שהם לא עושים שום דבר עם החיים הנפשיים שלהם, לכן חיי הנפש שלהם הם מתים, וכאשר הגוף שלהם מת, לא נשאר מהם כלום. זאת מיתה שאין אחריה כלום, זה מיתה שהיא אבדה שאין אחריה כלום, לא נשאר מזה שום דבר. לכן בין המוחס מת ובין החסיד או החסיד דמח. עכשיו תשימו לב, מי מהם דמח? דמח חד מנהון. חד מנהון, אם אתה מקשיב טוב לדבר הזה, אתה שומע שבעצם זה היה יכול להיות כל אחד מהם, אחד מהם היה צריך למות. והם נתפרדה אותה חבילה שהייתה כאחד, לכן זה חד מנהון. אחד מהם לא מיוחד מחברו בשום דבר, למעט העובדה שהוא דמח. למה הוא דמח? זה שאלה שעולה. הרי אם הם כאחד, מה פתאום? אחד מהם נלקח. זה לא שהוא חלה באיזה מחלה, לא, לא, אין פה תיאור. זה בעצם שאלה שעולה מעצם התיאור. אז מה שקורה, בו ביום שמת החסיד, מת בן המוחס. עכשיו אם זה לא היה קורה בו ביום, אז היו בלעים בלווי של החסיד לגמול איתו חסד, באשר חסיד כל ימיו גמל חסד עם בני אשקלון, או עם בני מי שצריך לגמול איתם חסד, ולמוחס בזמנו זה כבר לא היה מעניין אם היו באים ללוויה שלו או לא. במקביל, אם הוא היה מת ואף אחד לא היה בא ללוויה שלו, לא הייתה טענה אלא על זה שאתם עברתם על מצוות גמילות חסדים של מלווה השם חונן דל או לועג לרש חרף עושה, או למי שרואה מת ולא מלווהו עובר על לועג לרש חרף עושה, כמו שאומרת הגמרא בברכות. אז היה פה הימנעות מלעשות מעשה מצווה, לא גמלו איתו חסד. אבל מה שחרה לו לחברו החסיד, זה יש שתי לוויות בעיר, לוויה של חסיד ולוויה של בן מוחס. החסיד והבן מוחס הם בעצם דמויות מנוגדות מן הקצה לקצה. החסיד מאופיין במסכת אבות על שלי שלך ושלך שלך. היינו נותן משלו לאחרים.
הוא לא רק עושה חסידות עם קונו, איזו חסיד מתחסד עם קונו, זה דרשת זוהר מובא במסילת ישרים, אלא הוא מתחסד עם בני העיר, נותן להם משלו, זה שלי, שלך ושלך שלך, כי לעשות חסידות עם קונו זה יפה מאוד, אבל עיקר חסידותו של האדם הוא במה שהוא גומל חסדים עם האחרים, שזה עיקר החסידות, כן? להיות בבית צדיק גדול בבן אדם למקום, זה יפה, זה מעלה יתרה, זה טוב מאוד, אבל אם אין לה ביטוי בעשייה בארץ, זה לא כך, כמו שכתוב, כי אם בזאת יתעלל המתעלל, השכל וידוע אותי כי אני אדוני עושה חסד ומשפט וצדקה בארץ, כי באלה חפצתי נום אדוני, כך אומר הנביא. מסביר הרמב"ם בסוף המורה, שהמדרגה הגדולה ביותר זה אחרי שהגעת להשכל וידוע אותי, אתה ממשיך את אותו השכל וידוע אותי בארץ, עשיית חסד, משפט וצדקה, זה מעלתו היתרה של החסיד. כמו שהקדוש ברוך הוא מנהיג את עולמו בשלוש בחינות, חסד, משפט ורחמים, וחסד, צדקה ומשפט, זה חסד, חסד רחמים ודין. ככה החסיד, ההולך בדרכיו של השם יתברך, גם הוא צריך לנהוג את, את אותם ניהוגים. אם כן, עיקר ביטויו של החסיד, זה הוצא מן הכוח אל הפועל של אותה השגה שהוא השיג, ואותה דבקות וקרבה אל השם יתברך, באשר הוא נעשה מרכבה לשכינה, כדי להמשיך חסדים אל בני עירו, בני מקומו שבו הוא נמצא שם. זה החסיד. לכן המינימום המצופה מבני העיר, שכשהם צריכים להשיב טובה תחת טובה, יבואו ויגמלו איתו חסד, זה חסד של אמת. אבל לא, אף אחד לא בא. לעומת זאת המוחס, מוחס כל עניינו הוא הפך החסיד, מוחס הוא צריך לקחת מחסים, מחסי מדינה, מחסים על עניינים אלו ואחרים, אז הוא נוטל את המחס, אבל כמובן לא ייקח את המחס בלי לשלשל לכיסו כמה טובים, לכן מוחס, סתם מוחס הוא גזלן ופסלו את המוחסים, כי הם מוסיפים עוד קצת, היינו לוקחים מעבר למה שצריך לקחת ומשלשלים לכיסם. בני המוחסים גדלים במקום שבו מתוך או בן מוחס זה מישהו שמעמיד את מחשבת המוחס, כן? בן המוחס זה לא שהוא נולד למוחס, אבל הוא לא, הוא אדם מן הסתם. האפיון היחיד שלו זה בן המוחס. אתן לכם דוגמה מהמקרא. כתוב, ראיתם בן המרצח הזה. מי אמר את זה? נו? ידעת הפעם שעברה. מי? אלישע. ראיתם בן המרצח הזה. למה הוא נקרא בן המרצח? אז הם מפרשים על אתר. אמרו שהוא היה בן אחיו. זה נאמר על יהורם, כן? כאשר הוא שלח אנשים לתפוס אותו. אבל הרי כל מה שהם באו לתפוס אותו זה כדי לרצוח אותו. ולכן קורא לו בן המרצח. בן המרצח, כאשר אתה קורא למישהו בן משהו, פירושו של דבר שהוא בן אותה בחינה, הבחינה הזאת, הוא ממשיך את אותה בחינה. בן המרצח, דיינו, אין משהו לומר עליו, אלא שמידת מרצח מתיילדת בו. בן מוחס, אין לו שום אפיון, למעט העובדה שהוא הפנים לתוכו את כל תכונת המוחסות. הכל מגיע לי, אני לוקח מעבר למה אני לוקח מעבר למה שיש לי, בבחינת שלי שלי ושלך שלי, לכן זכותי לקחת, זה תופעת החיים שלו, זה בין מעיין המוחס, מה שאנחנו יכולים עליו לקחת ממנו זה שהוא יפנים את הפרקטיקה של אבא שלו מבחינה מהותית, מבחינת זה התיילד בו, לכן השימוש במונח בין זה נעשה בינתו של אותו איש. אז אין לך ניגוד יותר חריף בין בן מוחס לבין חסיד. אם נחזור לפרקי אבות, זה שלי שלך ושלך שלך, לעומת שלך שלי ושלי שלי, שלי ושלך שלי. זה ניגוד גמור. איך כל בני העיר הולכים למי שכל מידתו היא מגיע לי, הכל גם שלכם שלי, גומלים חסד איתו כאשר הם יכולים לבחור ולגמול חסד עם מישהו שמידתו היא שלי שלך ושלך שלך. אז עכשיו זה מה שחורה לו לחסיד, אם הם לא היו באים זה בעיה אחת, אבל להחליף
פרופורציות ממישהו שהוא חסיד למישהו שהוא לא חסיד, ולבחור את הלא חסיד כנגד החסיד, הדבר הזה לא, הדבר הזה הוא זועק לשמיים, מה יהיה זה, זה התנהגות זו. אז זה היה כתוב שרי הוא חסיד המצטער, אמר וי דלת לסנאי הון די ישראל כלום, אין להם שום זכות, אין להם כלום. זאת אומרת, התנהגות כזאת מעמידה את מערכת הפרופורציות האמיתית שלהם. חסידותו של האדם, ההכרה בטובה שהם קיבלו, או ההכרת הטוב מהחסיד, לא נחשבת אצלם לכלום. הם מעריצים את אותה דמות שכל עניינה הוא ההשתלטות. זאת אומרת, אילו הם היו יכולים, הם היו נכנסים במקומו. הדבר הזה היא תעודת עניות נוראה לאותם בני אשקלון, שממידת החסיד לא למדו כלום, וכל מה שימצו זה לגמול חסד, להוליך לקבורה את מידתו של אותו בן מוחס. הדבר הזה הוא טרגי. הדבר הזה זה לימוד חובה גדולה מאוד על יהודי אשקלון באותו זמן. טוב, לא טוב. אומרת הגמרא, מה קרה לו? הוא לא יכול היה להשלים עם הדבר הזה. אומר, איך אני חי במקום הזה? כל התפקיד שלנו פה באשקלון זה להביא, למשוך מידת חסדים. אני רואה שכל עבודת החסידות שאנחנו עושים פה מולידה את ההפך. הערצת בני מוחס לעומת ביזיון של החסיד. עכשיו הוא לא יכול לדעת מה החשבונות השמימים, הוא רואה עובדות. אם הוא לא יכול לדעת, צריך לקחת בחשבון שגם אחרים לא יכולים לדעת. שימו לב, עוד מעט נשתמש בעניין הזה, אבל תמיד תהיו מחושבנים על כל הצדדים. עכשיו נראה מה קורה. אז הוא היה בצער, זה החברותה שלו, הוא לא יכול ללמוד איתו פה, הוא לומד איתו באופנים אחרים, בא אליו בחלום. ואם הוא לא היה בא אליו בחלום, מה היה קורה? אז הוא היה נשאר בכתרוג גדול על אנשי העיר. אם הוא היה נשאר בכתרוג גדול, הוא לא יכול להמשיך להיות חסיד. זאת אומרת, רק בגלל שהתחה מלב החלמה וסיפר לו, הוא יכול להמשיך להיות חסיד. עכשיו שימו לב לעומק של הדבר הזה. הרי מיטתו של אותו חסיד היא זו שלא, היא באה בעקבות חטא, אבל היא תוליד סילוק של חברו גם כן, כי הרי מת חסיד אחד, ומיטתו של חסיד אחד תשלול עבד חסיד מן הארץ, כן? ואין איש שם לב, או ויקר באדם עין, הרי ככה כתוב במיכה, עבד חסיד מן הארץ ויקר באדם עין. ברגע שעבד החסיד הראשון מן הארץ, החסיד השני שבא בטרוניה אל בני העיר יפסיק להיות חסיד, אז יוצא שמיטתו תרתי לראותה, אי אפשר, לכן הוא היה חייב לבוא אליו בחלום. כי אדם שיש לו טענה על בני עירו לסונאיהם דל ישראל כלום, איך הוא אומר פה? לסנאיהם דל ישראל כלום. לא יכול להיות להתחסד איתם. לא יכול להיות. כי החסיד מלמד זכות על בני דורו. והוא לא יכול. עכשיו, הוא לא יכול שקר לעשות שקר בנפשו, להמציא מערכת תירוצים. אין תירוצים. מילא הם היו הולכים ללוויה של אדם פשוט, אדם כשר, כל המוריד דמעות על אדם כשר, אז הקדוש ברוך הוא סופם ושם אותה בנודו. אבל ללכת לקונטרסט של החסיד, זה אין לזה הסבר. אלא אם כן יש פה מערכת משובשת לחלוטין של פרופורציות. המושפעות מקיום מחשפות באותו מקום, או קיום הלכי רוח נלוזים ועקומים. הלך רוח גרוע ביותר, שבעצם מורה שאם אתה היית, אם אתה היית יכול להיות בן מוחס, אתה היית בן מוחס. אתה מעריץ את אותו אדם שאתה מלווה, מספיד, ומספר עליו טובות ושתשבחות וכו' וכו'. זה נניח בשלב זה. אז לכן חייב החברותה שלו להציל את החסידות שלו. אז הוא בא אליו בחלום. מה הוא אומר לו בחלום? דברים נשגבים. התחם אלי מחלמה ואמר לי, לא תבזה בני מרח. אני חושב שתשימו לב. אל תבזה את בני עירך. זאת אומרת, האמירה, לת דסנאון דישראל כלום, זה ביזוי של אותם אנשים. כמו שאמרנו, אדם שעומד בעמדת מבזה, לא יכול להיות חסיד. אבל זו אמירה חמורה מאוד. אל תבזה, זאת אומרת, השיפוט שלך הוא שיפוט מוטעה לחלוטין.
אסור לך לבזות אותה. עכשיו אנחנו נראה שזה באמת, יש פה חידוש ענק באמירה הזאת. חידוש אדיר שצריך לשקול אותו, לחשוב אותו היטב ולפתח אותו קצת. למה לא? די נעבד חד החובה ואז הבא, די נעבד חד הטיבו ואז הבא. זה עשה חטא אחד, חובה בירושלמי זה חטא, והלך בחטא. מת בחטאו, וזה עשה טובה אחת, ומת בטובה הזאת. אז כבר שאלנו, בגלל שהוא עשה חטא אחד, הוא מת בחטא, אז כבר אמרנו כמה פעמים, שמלאך המוות לא שולט על החסידים. כבר מופיע במקורות, הבאנו את זה גם כן בסיפור של רבי שמעון בן חלפתא. החסידים לא מתים על ידי מלאך המוות. יש לו יום שהוא צריך להגיע לעולם האמת, זה היום שלו. הוא נמצא פה, ממלא את תעודתו פה, וכאשר הוא צריך לעלות למעלה, הוא עולה למעלה. זה פשוט המשך של חיים. איך כתוב על אברהם אבינו, הוא יחי את כל העולם כולו. אצלו היה רצף בין חייו לבין מה שיש אחרי חייו. משה רבינו, עלה ומשמש במרום. זה מידת החסיד. הוא תורם פה ותורם למעלה, מלמד זכות על עם ישראל. יש פה, אין מלאך המוות לא לוקח אותו. אלא שאם החסיד הזה נפטר, הדבר הזה אומר דורשני, מפני שהחברותה שלו פה. הרי הם כחד, האוכלים, שותים ויגעים בתורה כחד. איך לא זה קרה ולשני זה לא קרה. הדבר הזה אומר דור שני. עכשיו החסיד לא בא בטרוניה עם קונו, אז לכן הוא לא היה, זה לא יטריד אותו. אבל לכשהרצון האלוקי היה שהחסיד הזה יעלה לשמי שמיה, שאלה היא למה? אז הוא אומר, דע לך, אני הייתי צריך להמשיך להיות איתך. אבל עשיתי חטא אחד. עכשיו תראו את הניסוח המעניין של הירושלמי. די נעבד חד החובה ואז הלבה, ודי נעבד חד הטיבו ואז הלבה. מה חובה עבד אי חסידה? אומרת הגמורה, חס לי לא עבד חובה מיומוי. מה הולך פה? הוא אומר, אני עשיתי חד חובה, ושואלת הגמרה, מה חובה עבד חד חסידה? אומרת, חס ושלום לא יעלה על הדעת שעשה חד חובה, אלא עזה כך וכך. אז מה הולך פה? עשה חובה? לא עשה חובה. לא יכול להיות שיעשה חובה? או יכול להיות שיעשה חובה. אז עריכות הדברים פה היא באה להעמיד בדיוק את מה שטענתי לכם קודם. חסיד? חס. מלי לא עבד חובה מימוי. משחררת הוא לא היה חסיד. זה שני חלקי הסותר. חסיד הוא לא חוטא. וחוטא הוא לא חסיד. גם עם הארץ הוא לא חסיד. טוב, אז לכן לא יכול להיות שהוא עשה חובה מימיו, אין דבר כזה. אז איך הוא יכול לומר שהוא מת בגלל שהוא עשה חובה? אז אומרת הגמרא, אלא פעם אחת הקדים תפילין של יד, תפילין של ראש לתפילין של יד. עכשיו פה צריך לשאול את השאלה, האם הקדמת תפילין של ראש לתפילין של יד, שהיא סיבת מיטתו, אז אל בה, היא מסבירה מדוע הוא לא זכה לקבורה ממלכתית, קבורה עירונית, קבורה שבו יגמלו איתו חסד, או לא? או שדי לנו בזה שנאמר שהקדמת תפילין של ראש לתפילין של יד, טוב, מעשה עבירה פעוט, מינימלי, שתכף נסביר לכם מה טיבו של העניין הזה, ובעקבות הדבר הזה הוא עשה מעשה קטן, אז לכן הוא מת, וזה שלא עשו לו קבורה, זה היה ניקוי על העבירה הזאת, ואין קשר פנימי בין הדברים. לא מסתבר, כשאתה קורא הגדה הזאת, שיבחרו הקדמת תפילין של ראש לתפילין של יד, שתכף נסביר לכם את עניינו, העבירה המסוימת הזאת, שלא יהיה לה קשר עם האזלבה, שהרי בגלל אותה חובה אזלבה, והאזלבה זה לא מיטתו, מפני שמיטת חסיד לא מחפרת על עוונותיו באשר אין לו חטאים. אלא עיקר האזלבה הוא בשביל הקבורה שלא גמלו בחסד. אז יוצא שהקדמת תפילין של ראש לתפילין של יד היא עצמה הסיבה שלא גמלו לו חסד. כדי לחפר על העניין הזה לא גמלו לו חסד. חייב להיות קשר פנימי בין הדברים. אתה עומד ומשתומם מה עניין זה אצל זה. אצל המוחס הרבה יותר קל, זה הרי די שקוף. אז בואו נטפל בעניין הזה קודם. מה עניין הקדמת תפילין של ראש לתפילין של יד? איפה אנחנו מוצאים את הדבר הזה? אומרת הגמרא, מסכת מנחות, תנא,
כשהוא מניח, מניח של יד ואחר כך מניח של ראש, כשהוא חולץ, חולץ של ראש ואחר כך חולץ של יד, זאת הגמורה, בשביל מה כשהוא מניח, מניח של יד ואחר כך מניח של ראש, לכתיבו קשרתם לאות על ידיך, והדר והיו לתותפות בין עיניך. זאת אומרת, קשירת היד היא לפני שהתפילין הובות כתותפות. יוצא שכשאתה שם את התפילין כתותפות בין עיניך, זה רק אחרי שהתפילין של יד קשורות על ידיך. אבל כשהוא חולץ, איך אתה יודע שחולץ של ראש ואחר כך חולץ של יד? אז אומרת הגמור, כתוב, והיו לתותפות בין עיניך כל זמן שבין עיניך יהיו, שבין עיניך יהיו שתיים. היינו, היו על, על יד וראש, אז... עכשיו הדרשה הזאת מופיעה במחילתא דרשב"י, כתוב שם כך, והיה לאות על ידך, מכאן עמוד תפילין של ראש אין מעקבות של יד, ושל יד אין מעקבות של ראש, ואם אין לו אלא אחת, ייתן, ומניין בנותן את התפילין, לא יהיה נותן אלא של יד תחילה. אותו דרשה, ותלמוד לומר, והיה לאות על ידך, יוד על ידך. טוב, אז זה המקור. בסדר, עכשיו, מה קורה? באדם, אז זה סדר הדברים, אבל תראו שזה לא כל כך חמור, מפני שהרי אדם שאין לו תפילין, מניח תפילין של ראש, ואם יזדמנו אחר כך תפילין של יד, הוא יניח תפילין של יד, הרי הרמב״ם בספר המצוות מונה את תפילין של יד לתפילין של ראש כשתי מצוות, הם לא מעכבות זו את זו, כן? כמו שהוא הסביר שם בשורש יהודה א' בספר המצוות, אז הם שתי מצוות, אלא שיש דין להקדים תפילין של יד לתפילין של ראש. עכשיו, נתחלף לו. מה העניין? אומרת הגמרא במסכת יומא, דאמר איש לוקיש, אין מעבירין על המצוות. זה שם הדיון לגבי סדר העבודה, ואמר רב השמע מנה מדרי איש לוקיש, עבור הידרה התוטפתא אסור. איך יעביד? מדרה לתוטפתא. יש שם מחלוקת בין רשי לרבינו תם, איך להסביר את הגמרא. ורבינו תם מסתמך על רב היי גאון. יש מחלוקת בין רשי והרח בפירוש העניין. אומר הרח, פה לפי הרח שמופיע בדפוסים יש שיבוש גדול, נקרא לכם את הרח לפי המהדורה של וגשל, אין מעבירים על מצוות על מצווה שאדם פוגע בה תחילה צריך לעשות ואחר כך יעשה מצווה שאחריה. להקדים התפילין שעל ראש ולהעביר שעל ידו והוא שעל הזרוע אסור. לפי שפוגע תחילה בתפילין של זרוע, פגע ברישה. פרש גאון, עבור הידרה, התוטף תעשו, דאחין אמור רבונו, כשהוא חולץ, חולץ של ראש, ואחר כך חולץ של יד, מניחה בכיס למעלה ממנה. כן, ככה הסדר, גם ראוי שבכיס של התפילין, כידוע, מי שיודע את זה, צריך שהתפילין של ראש יהיו למטה, התפילין של יד יהיו למעלה. עכשיו אם אתה לא רוצה שישב זה על גבי זה, אז אתה שם אותם זה ליד זה באופן שכשאתה פותח את התיק, הוא יהיה הראשון. מה קורה אם התפילין של ראש היו ראשונים, אתה פותח את התיק ועומד לפניך התפילין של ראש, מה אתה עושה? אומר רבינו חננאל, כשבא ללבוש תפילין, לובש של יד תחילה, בגאווה פגע ברישה שיהיה מונחת בכיס למעלה, ותחתיה מונחת תפילה של ראש, וכאמר שמה מינה, מדרש לוקי שאסור להעביר עת של זרוע שהיא למטה על תוטפת של ראש שהיא למעלה להניחה תחילה. זאת אומרת, לפי שיטת רבינו חננאל, כיוון שאין מעבירין על המצוות, פגעת בתפילין של ראש תחילה, אתה מניח אותו קודם לכן. כי יש איסור, אין מעבירין על המצוות, זה נלמד מהכתוב. אתה לא יכול. איי, אבל אני לא אניח תפילין של יד קודם. נכון, too bad. אתה לא יכול להעביר על המצוות. הרמב״ם חולק על רבינו חננאל. כותב הרמב״ם, כשחולץ אדם תפילה ולהצניעם בכלי, לא יניח של יד למטה ושל ראש למעלה. למה? מפני שבשעה שהוא רוצה ללובשה, נפגע בשל ראש תחילה, ונמצא שמניחה, ומויצי של יד, לפי שאין לובשים של ראש, קודם של יד. אז מבואר ברמב״ם להפך. זאת אומרת, אל תניח של ראש על גבי של יד, מפני שכשתבוא לפגוע בה, אם תצטרך לשים את של ראש בצד, וליטול את התפילין של יד. אז הוא חולק לגמרי. מה, זה יוצא שחובת הקדמת תפילין של יד לתפילין של ראש, זה סדר לבישת התפילין. אתה לא רשאי לשנות את סדר לבישת התפילין. איי, אבל יש לך פה בעיה שאין מעבירים על המצוות. הוא אומר, נכון. אתה אמור לא להגיע לידי כך שתעביר על המצוות. אז יוצא שהאופן שבו יכול להיות שאדם יניח תפילין של ראש לפני תפילין של יד בהנחה ששניהם נמצאים.
כי אם הם לא נמצאים, מה הוא יעשה? הוא עשה כדין. הוא רק במקרה שנתחלף לו הסדר, דיינו שתפילין של יד היו מתחת לתפילין של ראש, או פגע בתפילין של ראש תחילה, ולכן יש לו בעיה. אז הוא העביר על המצווס או לא העביר על המצוות. זה המחלוקת רבינו חננאל והרמב״ם, רבי גאון ושאר ראשונים, והלכה כרמב״ם בעניין הזה. אז זה לגבי הדין של המראה הזאת. עכשיו מה עוד אנחנו יודעים? אומרת הגמורה בירושלמי במסכת מעשר שני פרקי הלוכה ה'. כשאתה מתוודה בוידוי מעשות, אתה אומר, עשיתי ככל אשר ציוויתני, כן, לא אכלתי בונים ממנו ולא ביארתי ממנו לטמא ולא נתתי ממנו מת, שמעתי בכל השם אלוקיי, עשיתי ככל אשר ציוויתני. האומנם? אדם יכול לקום ולהתוודות בוידוי מעשות, להגיד, ריבונו של עולם, עשיתי ככל אשר ציוויתני? אז נחלקו בירושלמי בעניין הבא, איתתנאי איתני, כל מצוות שבתורה מעכבות. אם עברת על אחת ממצוות של התורה, אתה לא יכול להגיד עשיתי ככל אשר ציוויתני, כי לא עשית. והיא תנאי איתני כל המצוות שבפרשה מעכבות. יש ככה אנחנו נוקטים. דיינו עשיתי ככל אשר ציוויתני, לא עברתי בעונים ממנו וכולי. במילים אחרות אתה אומר מה לא עשיתי, ואז אתה אומר עשיתי ככל אשר ציוויתני, שלא ביטלתי שום מצווה ממצוות מעשר שני, או שאר מתנות כהונה נקובים בפרשה. אומרת הגמורה, רב אחא בר פפא באי קומי רב זעירא, אפילו הקדים תפילה של ראש לתפילה של יד, גם זה בכלל עשיתי, לא עשיתי ככל אשר ציוויתני? אז אומר לו, אוף אנא סבר כן. כן. עכשיו, מה הנקודה פה? אם הדבר הזה הוא ביטול עשה, או עבירה על מצוות לא תעשה, כמו שיש לנו הקדמה של תרומה לביקורים, או ביקורים לתרומה, כתוב מלאכה ודמעך לא תאחר, בכור בניך תיתן לי, אדם שמקדים מתנות כהונה לפי, שלא לפי הסדר, מלאכה ודמעך לא תאחר, מקדים מתנות אלה למתנות אלה, אז הוא עובר עליו, למרות שהוא בפועל נתן את שניהם, בסדר. האם לגבי תפילין גם זה בכלל, אם הדבר הזה היה בכלל, אז מה רבותה? אלה ודאי שזה לא היה בכלל. אם זה לא היה בכלל, אז למה באמת הוא עובר על עשיתי ככל אשר ציוויתני? מפני שיש פה עניין מיוחד. הרי התפילין לא מעכבות זו את זו, אז זה אנחנו יודעים. ואף על פי כן, יש סדר, וקשרתם לאות על ידיך, והיו לתותפות בין עיניך. עכשיו, זה שהתורה כתבה שזה הסדר, הרי אי אפשר היה, מה הייתה התורה אומרת? היו לתותפות בין עיניך וקשרתם לאות על ידיך? לא, זה סדר הדברים. אדם, התורה תיארה מה שהיה, מה שהאופן שבו אדם צריך להיות עם תפילין. דיינו, שתפילין יהיו קשורות על ידיו, ויהיו לתותפות בין עיניו. זה העניין. אומרת הגמרא, כן. אבל נתינתם, כיוון שהתורה כתבה את סדרם של הדברים, ברור שאם אדם יקדים תפילין של ראש לתפילין של יד, הוא לא עובר עליו דלא תסור, ולא עובר על איסורי דאורייתא, לא עובר עליו דרבנן אפילו. אף על פי כן יש שינוי מככל אשר ציוויתני. לא עשיתי את זה בסדר שציווית אותי, ולכן גם זה לא ככל אשר ציוויתני. זה דק מאוד. אבל כתוב בשיר השיר עם רבא בפרשה דלת על הפסוק, שערך כעדר העזים שגלשו מהר הגילד, שינך כעדר הקצובות שעלו מן הרחצה, שכולן מתאימות ושכולה אין בהם. רבי יצחק פתר קראי במלחמת מדיין. מה העניין שם? אז הם דורש את הפסוק, הפסוק הזה בשיר השירים על מלחמת מדיין. שינך כעדר הקצובות, מילין קצובין 12,000 בין דבר ו12,000 במסירה. שנאמר בימה סירו מאלפי ישראל אלף למטה, אמר בחנניה בר ביצרק ב12,000 הלכו למלחמת מדיין, וכתוב כעדר העזים שעלו מן הרחצה. מה זה עלו מן הרחצה? רב הונא אמר שלא יקדים אחד מהם תפילין של ראש לתפילין של יד, שאילו יקדים אחד תפילין של ראש לתפילין של יד, לא היה משה משבחן ולא היו עולים משם בשלום. הווה אומר שהיו צדיקים ביותר. עכשיו, אם אדם מניח את התפילין שלו כמו שצריך כל יום, גם הוא לא יניח
תפילין של ראש, לא יקדים תפילין של ראש לתפילין של יד. זה גם לא יקרה, זה לא קורה לרוב בני אדם. ואם, אז הוא עבר על העביר על המצוות, אבל הוא דואג לעשות את זה לפי הסדר. אז מה הם צדיקים ביותר? מה הולך כאן? אז יש עניין מסוים של הקדמת תפילין של ראש לתפילין של יד. יש את הפשט, דיינו התיאור העובדתי, של מה שעולה מהגמרא מסכת יומא, והווידוי מעשרות בירושלמי מעשר שני. ויש את העניין הרעיוני המונח בעניין הקדמת תפילין של ראש לתפילין של יד. עכשיו כמובן שיוצאים למלחמה יש עוד עניין מעניין, בפוסקים, יש מחלוקת בפוסקים, מה קורה אם אדם יקדים תפילין של ראש לתפילין של יד? האם הוא צריך לחלוץ את ה... להוריד את התפילין של ראש, להניח את התפילין של יד ולחזור ולהניח את התפילין של ראש? כן, ככה הביאו. אתה זלעיג על הדבר הזה, אמר, זה לא מופיע בספרות. אין את זה בחזל בכלל, מה פתאום איך התאיתי? אמרו לו, רבינו, אין את זה בחזל, שטייט מפורש בירושלמי מעשר שני. אז מה אם זה כתוב בירושלמי מעשר שני? כתוב שזה עבירה. אבל בגלל שזה עבירה, זה אומר שאתה צריך להוריד את התפילין, אדרבה. אם אני הנחתי תפילין של ראש וחזרתי והנחתי תפילין של יד, עכשיו שניהם הובות עליי בשווה. כמה פלפולים, מחלוקת בפוסקים, עסק שלם מהסיפור הקטן הזה. אבל ענייננו יותר חשוב זה המשמעות, הלקח הפנימי המוסרי שנוגע לסיפור הזה, כי אם נבוא ונגיד שהחסיד הזה באמת התלבט בפלוגתא דרבינו חננאל והרמב״ם, ופעם אחת פשוט יצא לו ככה, והוא לא יודע אם מעבירים על המצוות או לא, עשה איזה חקירה ויצא לו ככה, והוא הניח תפילין של ראש מלפני תפילין של יד, אחרי זה למד רמב״ם ראה, זה לא בדיוק המצב, וצריך לעשות את זה אחרת, וזה החטא שבגללו הוא נתבקש לבית, לישיבה של מעלה כדי לפלפל שם ולהצדיק את עמדתו או לא. הדברים הללו הם טובים על דרך החידוד והפלפול, אבל זה ודאי לא מגמת המספר, זה לא מסתברא כלל, כן? אבל כל מה שהבאתי לכם זה שתבינו על איזה דקות מדובר. זה ההיבט ההלכתי. רק אחרי שאתה מבין את הרקע ההלכתי, אתה יכול עכשיו לבוא ולפתח את זה לבחינה מחשבתית. עכשיו כמובן הדבר הזה פה נתון לדמיונו של הלומד, כן? כבר פרשי המדרש בשיר השירים רבה התלבטו בעניין הזה, ואמרו הקדמת תפילין של יד לתפילין של ראש, לא יקדימו תפילין של ראש לתפילין של יד, הוא נוגע במסוים במלחמת מדיין, הבחינה של היד זה כנגד הלב, דיכוי היצר לעומת המחשבה, הדביקות האלוקית, זה היה העניין, ודרשות נחמד ונעים, אבל זה לא ענייננו פה, כי זה לא רלוונטי לסיפור דנן. אז אתה יכול להשתמש בהקדמת תפילין של ראש לתפילין של יד פעם אחת בהקשר א', פעם אחת בהקשר ב', ואתה תמיד צריך לשאול מה הבחינה המעניינת אותנו בסיפור דנן. זאת הבעיה שעמדה על פניי כשאני באתי להסביר את ה... להבין את האגדה הזאת. אז זה נקודה שאנחנו עכשיו ננסה להסביר, אבל לפני זה נסביר את הקטע הקל. אחרי זה אומרת הגמרא, מטיבו אבד ברי דמיין מוחס, חס לילו אבד טיבו מי אומו, לא עשה שום טובה מימיו. אז אם הוא לא עשה, אז למה זכה לוויה ממלכתית? עכשיו שימו לב. אומרת הגמרא מסכת קידושין. הבאתי את זה פה. קידושין דף למתת עמוד ב', כתוב במשנה, כל העושה מצווה אחת, מטיבין לו, מטיבין לו ויורשת, ומטיבין לו, בקיצור, ויורש את הארץ, קיצור, זוכר על העולם הבא, נמצא את המקום הזה. כן, אומרת הגמרא, כל העושה מצווה אחת, מטיבין לו וכו', מה שכתוב שם במשנה, ושאומרת הגמרא, אמר רבי דאחי, כאמר כל העושה מצווה אחת יתירה על זכויותיו מטיבין לו, ודומה כמי שקיים כל התורה כולה. שאלת הגמרא, ומינו, וכל שזכויותיו מרובות מעוונותיו, מראים לו, ודומה כמי ששרף התורה כולה ולא שיער ממנה אפילו עוד אחת, וכל שעוונותיו מרובים מזכויותיו, מטיבין לו, ודומה כמי שקיים כל התורה כולה ולא חיסר עוד אחת ממנה. כן, זה מוצג בצורה חריפה מאוד. אומרת הגמרא, יש שם שני תירוצים, אביי ורבא, לענייננו, מעניין אותנו תירוץ רבא. אמר רבא, אמר לי רבי יעקב, אמר שכר מצווה, והי אלמה ליקה. זאת אומרת, עשית מצווה אחת יתרה על זכויותיך, או עשית מצוות, ויש לך עבירה אחת, אתה צריך להתנקות בה, כדי להגיע לעולם האמת, אתה צריך לבוא נקי. עכשיו, החסיד בעולם הזה, כל עוד הוא חי את חיה בעולם הזה, אין מה להרע לו, אי אפשר להרע לו, כי הוא חסיד.
כל מה שבא עליו, מה הוא אומר? גם זו לטובה, עד רבה. אומר, כל מה שאביד הרחמנה לטב אביד, אז אין מה להרע לו. האפשרות היחידה להרע לחסיד, היא במיטתו, לא לגמול איתו את החסד שמגיע לו. זה חסד של אמת. אנו לא לנהוג עם החסיד כמידתו. לעומת זאת המוחס, בעולם הזה, יש לו בחירה חופשית. כיוון ששכר מצווה באי על מלאיקה, המוחס בא לעולם הזה כדי לאכול ולשתות. כן, העלמה כבי הילולי אכול ושתו. כן, זה משהו מקיים, אכול ושתו כי מחר למות. אין אחרי העולם הזה כלום. אז לא מראים לו בעולם הזה, אדמה נותנים לו את כל מה שהוא רוצה. אבל כאשר הוא מת, זהו, אין, מת עבד סברו, מת ועבד כבהמה, אין לו כלום. אז אם הוא עשה טובה בעולם הזה, לתת את זה בחייו, אין מה לתת לבן המוחס, כי הרי כל חייו הם לטילה מן האחר. אז הטובה היחידה שאתה יכול לתת לבן המוחס בעולם הזה, זה לתת לו את זה ביום מיטתו. לנו לגמול איתו את החסד, כי הרי בעולם הזה אתה אף פעם לא גומל איתו חסד, כי בחיים בן מוחס לא רואה טובה שנעשית איתו כגמילות חסד, אין דבר כזה, זה לא נתפס, אצלו הכל מגיע לי, זה שלי שלך, סליחה, שלך שלי ושלי שלי, אז אם שלך שלי, איך אני יכול לעשות איתך חסדים? אי אפשר, יש פעם אחת שאתה יכול לעשות עם בן מוחס חסד, זה ביום מיטתו, זה חסד של אמת. אז לכן, כיוון שהוא עשה חסדים בעולם הזה פעם אחת, שהרון נתן לעניים, ולכן היו צריכים לגמול איתו חסד, אז החסד היחיד שאכלו לגמול איתו, זה חסד של אמת. טוב, עכשיו נחזור לענייני החוסית. הוא הקדים תפילין של ראש לתפילין של יד. עכשיו, הקדמת תפילין של ראש לתפילין של יד של חסיד, צריכה להיבחן באספקלריה של החסיד. תפילין של ראש, זה הדבקות של השכל בבורא יתברך. תפילין של יד של חסיד, הראש זה המחשבה שבמוח, זה ההשגה האלוקית והמשכתה. התפילין של יד זה הביטוי של החסידות, ההתקשרות להנהגה האלוקית בעולם הזה, דיינו עשיית החסד וכיוצא בדברים הללו, שהם נקראים יד, כן? היוצאת החוצה, מושטת כלפי חוץ, בחינת הגבורות, בחינת החסדים של האדם. התפילין, תפילין זה לשון התקשרות, בבחינת נפתולי אלוהים נפתעתי מאחותי גם יכולתי כפרש רשי שם, פתיל וכו'. אז אשר התקשרות שלו, הוא הקדים התקשרות, לשם יתברך מאשר התקשרות לבני אדם, זאת אומרת יום אחד או פעם אחת נתחלף לו הסדר, זה לא שהוא לא עשה חסדים, כי הרי ככלות הכל, היה שם בחינת תפילין של יד, אבל הייתה העדפת תפילין של ראש על תפילין של יד, זה משמעות ההקדמה. זה פעם אחת קרה, כי אם זה היה קורה בתמידות, בהגדרה לא היה חסיד. אבל פעם אחת ערד ישב כלחסידותי ונהג לא כמידת החסידים. אז עכשיו איך נדיינה לאח דינה? טוב, איך נדון את החסיד הזה עכשיו? מה נעשה איתו? אז עכשיו לא לבוא ללוויה שלו כאשר הוא מת, זה פשוט מעמיד את בני העיר במצב בעייתי. למה אתם לא גומלים איתו חסדים? אז בני העיר לא יכלו לבוא ללוויה שלו, כי היו צריכים ללכת ללוויה של מישהו אחר, כן? שעוד מעט נראה. ואז הדרך היחידה כביכול לבטא את חוסר את ההקדמת החסיד, את ההקדמת ההנהגה העצמית של הדבקות שלו בהשם יתברך, אם מאשר הקדמת החסידות, העשייה עם בני העיר, שבזה הוא חורג ממנהגו, הוא כאשר לא יעשו איתו חסד, כי עם חסיד אי אפשר לעשות חסד ביותו בחיים, אי אפשר, כי כל מה שאתה עושה איתו, הרי מבחינתו אתה לא עושה איתו חסדים, אתה לא גומל לו חסדים, כן? העמדתו של החסיד הוא בא להשפיע, הוא, כשהוא מקבל ממך, הוא לא מקבל ממך בתור מישהו שאתה גומל איתו חסדים, אלא הוא מידת המשפיע, זה כביכול מרכבה דהשפעה של השם יתברך, זה מידת החסד, מרכבה לאותה מידה. לכן הוא לא מקבל כלום, הוא לא נותן מאדם כלום, שונא מתנות, אתה לא יכול לתת לו כלום, הוא יכול להיטיב איתו. אלא אם כן ההטבה איתו היא הטבה איתך, ואין הוא יקבל ממך כאשר זה טוב יהיה לך. אז עוד פעם, המודל היחיד, הדרך היחידה שאתה יכול להיטיב, לעשות חסד עם החסיד,
זה כאשר החסיד לא יתנג... זה לא יחשב אצלו שאתה לא עושה איתו חסדים, או שהוא לא, הוא לא ימנע אותך מלעשות את זה. וזה מתי? חסד של אמת. ובנקודה הזאת, שם הוא היה צריך לשלם את חובו. לכן כדי ששלמותו של החסיד תהיה שלמה, אז צריך לגרוע ממנו את אותה מידה של לא, לא גמל חסדים. אז לא גמלת חסדים, אז בנקודה הזאת שאפשר היה לגמול איתך, לא גמלו איתך. אני רוצה שהדברים הללו מקבילים, זה עומק העניין של הגמרא. זה נפלא ממש. טוב, זהו, זה. אני צריך ללכת. אז המשך יבוא.